רחובות, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דבנתיו, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אני אגיד לכם שבאופן אישי אני מתרגש מאוד מהאירוע הזה. באמת שלא הכינו אותי למשהו שהוא כזה גדול, אבל השתבח שמו לעד שהגיעו הרבה אנשים על מנת לחבק ולכבד כמובן. אז נגיד שכל הערב הזה הוא מוקדש כל כולו וכל הדברי תורה שנגיד אותם לעילוי נשמת שי גרמאי, בת ורד ושלמה, רוח השם תניחנה בגן עדן, היא וכל בנו ישראל השוכבים עמה, אם קרא לכם וסליחות, וכן ירצו לומר אמן, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יקום את דם כל הנופלים בכל המלחמה הארורה הזאת, שהשם יתברך בעזרת השם כל הדברי תורה שנגיד אותם יהיה להצלחת כל עם ישראל וכל החיילים וכוחות הביטחון ולהשבת כל החטופים במהרה בימינו, אמן ואמן. נגיד שגם השיעור הזה הוא לרפואה שלמה של ברוך בן מדי, שאול בן אסתר, מרב חנה בת קלודין שרה, יפתח בן שמחה, אברהם בן שרה רות ושושנה, רומי בת אסתר להצלחה, אסתר בת ארמית לרפואה והצלחה, וליונית בת קרמית, ותודה ענקית למרב שהמנהלת של כל המתנס, ותודה רבה ענקית לא פחות ממנה לרן הצדיק למה שהוא עשה פה היום. והאמת ששמעתי את הסיפור ממנו על החיילת שי לפחות את זה פעמיים, והתרגשתי כל פעם יותר מהפעם הראשונה שהוא ככה בא ואמר לנו, וזה דברים שמחממים את הלב, וזה מתחבר באופן אולי ישיר לשיעור שלי שהכנתי אותו. אני אומר לכם בכאב גדול, כי אני אגיד לכם את זה וכואב לי להגיד את זה אפילו. אני הייתי בשנה הזאת בלא מעט סוכות אבלים, אזכרות, שבעות, שיעורים שעשו אותם לעילוי נשמת, אם זה חיילים שנפלו, אם זה חטופים, אם זה באמת לא היה חסר אזרחים שאם זה נפגעו מרקטות, מכל השנה הזאת שעברה עלינו ככה על כל עם ישראל. ואני אגיד לכם משהו שאומרת אותו הגמרא, שזה אולי אחד הגמרות הכי קשות שיש, שמי שלמד את הגמרא הזאת, זה במסכת ברכות. אמר רבי יוחנן, יש דבר אחד בעולם שאי אפשר לנחם אותו. כשאתה בא למשפחה אליו ואתה אומר לה, תנחמו מן השמיים, או אני משתתף בצערכם, רבי יוחנן אומר, זה חוץ מדבר אחד. זה חוץ משהורים קברו את הילד שלהם. אי אפשר לבוא ולנחם אותם, כמה שתגיד להם שאתה מתיישב בצערם, ואתה איתם, ואתה מחבק אותם, אולי זה לאותו רגע, אולי זה לאותה שנייה. אבל הצער הזה שמלווה את ההורים, לעד אני חושב שזה הצער הזה שהם איבדו את הילד שלהם. ולצערנו הרב, בכל המלחמה הזאת לא חסר הורים שאיבדו את הילדים שלהם, שנפלו במלחמה, שנטבחו בנובה. יש לנו פה את התמונה הזאת המפורסמת ביותר על המפלה שהוא פילס את הדרך בדרך למסיבה ברעים כדי שיגיעו כל הכוחות, כל המכוניות השרופות שם. אני אגיד לכם למה אני אומר את זה, וימחלו לי אנשים אם זה פה אם זה בבית, אני לא חושב שאפשר לדון אף אחד מההורים של החטופים או מההורים של הנופלים, שהם חוסמים כבישים, שהם עושים את כל מה שנראה להם וכל מה שבא להם, כי אף אחד לא יכול לדון אותם עד שמגיעים למקום שלהם. כתוב, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. ובצדק, אומר הקדוש ברוך הוא, בצדק תשפוט עמיתך. את העמית שלך, את החבר שלך, את החברה שלך, את אחותך, תשפוט אותם בצדק. לא בצדק. אני לא מדבר על מה שעשו פה בכל שאר השנה.
אני מדבר על האמא הזאת שזועקת בטלוויזיה, ואיזה פוליטיקאי משתיק אותה. אמא שהבן שלה כרגע בעזה, היא לא יודעת אם הוא חי, אם הוא מת, 365 ימים, היא לא יודעת מה איתו. אני אומר להרבה אנשים, ושתדעו לכם את זה, שזה הלכה מפורשת. אל תדון את חברך אף פעם עד שתגיע למקומו. אל תגיד מה נראה לך, מה לא נראה לך. נראה לי שצריך להגיד ככה, ונראה לי שצריך לעשות ככה. אני אגיד לכם איזה משהו שהגמרא אומרת אותו. שמגיעים לאבלים ולסוכות אבלים, הדבר היחידי שמקבלים עליו שכר, זה לא אם חיבקת את האבל, או אם תחילקת עוגות, זה שכר אחר של ואהבת לך כמוך. אבל אם באת לנחם אבלים, ובאת לחבק איזה משפחה, אומרת הגמרא, אתה יודע למה אתה מקבל את השכר? על השתיקה. על זה שאתה יושב על ידם ולא אומר כלום. על זה שאתה מחבק בשקט בלב, אומרת הגמרא, שתיקותא אגרא. זה האגרא שלך. כי לפעמים, לא לפעמים, ברוב הפעמים, כל מה שתגיד במצבים האלה לא יישמע טוב. זה לא יכול לנחם אף אחד, זה לא יכול להרגיע מישהו. אומר אחד מהספרי מוסר, אתה יודע למה קוראים את החולצה? נכון, זה לא תבל. אבל אתה יודע למה קוראים אותה? כמו שהחולצה הזאת לא תחזור אף פעם לארון, ככה גם הנפטר אף פעם לא יחזור. אתה יודע למה יושבים על הרצפה? כדי להיות קרוב למי שקברת אותו כרגע. זה חלק מהמנהגי הבלות שלנו. אומרת הגמרא, תדע לך שאתה בא לאותה המשפחה, שבאים לאותם החברים, הרב, יש מצווה לשמח אבלים. אין מצווה לשמח אבלים. יש מצווה לשבת איתם ברגע הכי קשה להם בכל החיים. מהתורה היית צריך לשבת רק יום אחד. מהתורה, באבלות. אבל באו חכמים ואמרו שאי אפשר להעביר את האבלות רק ביום אחד. צריך שבוע ימים לפחות. שבעה ימים שבאים אנשים ומנחמים אותך, אבל לצערנו הרב, אתה רואה את זה היום בחוש. ולצערי הרב, אני רואה את זה הרבה. שילדים קוברים את ההורים שלהם, שזה דרך העולם ודרך מעשה בראשית, אז יכול להיות שאחרי 3-4 ימים כבר הכאב יחלוף. שבוע, שבועיים, חודש, אולי הגזמתי קצת, שנה, שנה באבלות, 12 חודשים. אבל שאבא ואמא מאבדים את הילד שלהם או את הילדה שלהם שזה יקר להם מכל, אני אומר לכם, שאני שמעתי על היום הזה, על הספר הפטרות הזה, שאני הייתי קצת שותף בו, ממש בקטנה, אני אומר לכם שהתרגשתי, מאוד. זה מחמם את הלב. זה ממש מחמם את הלב. אבל אני רוצה, בעזרת השם, שעכשיו עברנו את היום הזה של עשירי לשביעי, ממש עכשיו, אני רוצה שלא תשכחו אף פעם למה הגענו ליום הזה. נכון, הקדוש ברוך הוא המחליט למעלה, הוא מרנה דחושבנה, יש לו את כל החשבונות שלו. נכון, אבל אנחנו פה בני האדם, יש לנו שכל, יש לנו בינה להבין ודעת כדי לראות. לא מספיק נשבר לנו הלב. אני אומר לכם את זה. אם הגענו למצב שעוד יש שיח על תפילות בהפרדה, כן או לא, על תפילות, כן בבית כנסת, אתה כן דתי, אתה לא דתי, אם זה ביחד, אם זה לא ביחד, סליחה שאני אומר את זה, אם הגענו עוד פעם לשיח הזה, ואני מקווה שזה קומץ מאוד קטן, מספיק לא נשבר לנו הלב. כי שואל את עצמי, אחרי כל מה שראית בשנה הזאת, איך לא נשבר לך הלב? אני שואל את עצמי, איך אתה עדיין יכול לדבר על חבר שלך, לרחל עליו, לרחל על חברה שלך, לעשות דברים כאלה בוואטסאפ, בפייסבוק, באינסטגרם, להשפיל עדיין אנשים בלי בושה? בסדר, מדור.
אני עדיין שואל את עצמי איך אנשים נעלמה להם הבושה לגמרי. בימים האלה, במצבים האלה. אני רק רוצה שמהשיעור הזה, שממש הקדמתי עכשיו את ההקדמה שלו, שנצא מפה עם מסר אחד. אני לא מבייש אף פעם אף יהודי. אני לא מבייש את אף פעם אף יהודייה. זה כל המהות של עם ישראל. זה כל הגדולה של עם ישראל. עם ישראל ניכרים בזה, אומרת הגמרא, איך מזהים יהודי, מי בבני מנף של אברהם אבינו, ביישן, גומל חסדים ורחמן. לא מוזכר שם כיפה, לא מוזכר שם זקן, לא מוזכר שם פאות, לא מוזכר שם ציצית, שזה סימנים יהודים. אלא מוזכר שם הרבה מידות, שזה רחמנות, שזה ביישנות. אף פעם אל תביישו יהודים, רבותיי. ובכלל אני אומר לכם את זה, שבשם התורה אני אומר את זה. אם מישהו שאוהב את הילדים שלו, שלא יבייש אף פעם מישהו אחר, שאולי רוצה שיעשו את זה לילדים שלו. שלא אף פעם ייגעו במישהו, יעשו למישהו משהו, ישפילו אותו. אני רואה פה את החיילים. אני גם הייתי חייל פעם. אני הייתי 11 שנה בצהל, הייתי בחיל האוויר. אני יודע בדיוק מה זה החבר'ה, אני יודע מה זה בדיוק הכל. אני פה מדבר פה גם לחיילים וגם לחיילות. אף פעם אל תעשה למישהי פה משהו שלא היית רוצה שיעשו לאחותך, לבייש אותה. אף פעם אל תעשי למישהו משהו שלא היית רוצה שיעשו לבן שלך, לבייש אותו, לצחוק עליו, להשפיל אותו. כי אומרת הגמרא, מי שמלבין את פני חברו ברבים, זה יותר גרוע מאשר שופך דמים. אומרת הגמרא, עדיף היית הורג את הבן אדם הזה. עדיף היית הורג אותו, ולא היית מלבין את פניו. כי שלבנת את פניו, הרקת אותו והוא עדיין חי. שהרצת עליו צחוקים והשפלת אותו, הוא עדיין חי. הוא מת, אבל הוא חי, הוא הולך. אומר הבן איש חי, למה שופך דמים ולא שופך דם? כי כל פעם שהוא רואה את הבן אדם הזה, שהוא היה באותה סיטואציה, עוד פעם נשפך לו הדם. עוד פעם הוא מתבייש. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, עד איפה? עד איפה אסור לבייש בן אדם? אומרת הגמרא שיום אחד רבי יהודה הנשיא היה עושה שיעור. מאות של אנשים היו יושבים בשיעור שלו, ביום שבת. מאות! פתאום רבי באמצע השיעור יושב, עושה ככה, מה זה? מי אכל פה שום? מי שאכל שום שיקום וייצא. קם רבי חייא, גדול הדור, קם ויצא. ראו כל התלמידים ככה, יצאו כולם החוצה. יום אחרי זה בבוקר, רבי שמעון, הבן של רבי, רואה את רבי חייא, אומר לו, תגיד לי, למה ציירת את אבא ככה? למה יצאת באמצע השיעור? כל התלמידים יצאו אחריך. הוא גם גדול הדור רבי חייא. ישב בשיעור של רבי, של רבי יהודה הנשיא. אמר לו, וכי נראה לך שאני אכלתי שום? נראה לך שאני אכלתי שום? אני לא הייתי יכול לעמוד באותו רגע, באותה שנייה שהבן אדם שאכל שום יקום וייצא ויתבייש. אומר רבי נחמן, מפני הבושה מבטלים תורה. התורה מתבטלת. העיקר שיהודי לא יתבייש. שמעתם מה זה חכמים? אבל הרב, התבטל שיעור תורה של רבי, מאות אנשים, של הנשיא, של הנשיא של הדור. שיהודי אחד לא יתבייש. אחד. כי אם זה קורה, לא שווה כל התורה. עם הכיפה והזקן והציצית והכל מהכל. התורה היא קודם כל לאהוב. התורה היא קודם כל לחבק. התורה היא קודם כל, אני איתך. לא משנה איך אתה נראה, זה לא משנה לי. אני אוהב אותך, אחי. הדעות שלך אני לא מסכים. בסדר, אתה עם המפלגה הזאת והזאת, דעות שלך זה לא מעניין אותי. אבל אותך אני אוהב. התורה היא קודם כל לחבק. אני אומר לכם, אני עשיתי את זה לפני יותר מ-10 שנים. אני לא מקשיב למה שהתקשורת אומרת. אני רואה את זה בעיניים. אני רואה אנשים טובים עם כיפה, אני רואה אנשים טובים בלי כיפה. אני רואה אנשים עם ציצית בפנים ובלי כיפה, ואני רואה אנשים ציצית בחוץ, בלי כיפה, עם כיפה, זה לא משנה.
אתם יודעים למה הקדוש ברוך הוא, על מה הוא מסתכל? רחמנה לי בבאי. מה בלב? הקדוש ברוך הוא הרחמן, אתם יודעים איפה הוא מסתכל לנו? בלב. אני הייתי בקריית אתא, שנפל חייל גולני שבועיים אחרי העשירי לשביעי. אני צעקתי שם בדמעות לקדוש ברוך הוא. אני לא אשכח את התמונות האלה, השורה מהצד שלי התחילו לבכות. אני מתחנן אליך, ריבונו של עולם, תשכח את מה שראית ביום הכיפורים שהיה. בבקשה ממך, תשכח. אני מתחנן אליך, אבא, אני יודע, זוכר כל הנשכחות אתה, אתה זוכר את הכל. אנחנו אומרים לשם בתפילה, מה שאנחנו שכחנו, אתה זוכר. כל מה שאתה חושב שאתה שכחת, הקדוש ברוך הוא זוכר הכל. בבקשה ממך, תעשה דלית לשנה שעברה, שזה לא יחזור עוד פעם. כן תפילה, לא תפילה, זה לא משנה לשם יתברך. אתם יודעים למי באים להתפלל? לעצמנו. בשבילנו. אני אומר לכם את זה בתור בן אדם שאני משתדל מאוד לשמור תורה ומצוות. משתדל ומתיימר להיות בן תורה, מאוד משתדל. כל יום. לפני 3 שנים בחג הסוכות, ביקש ממני אחד הבחורים שאני עושה להם שיעורי תורה, אמר לי, הרב, תקשיב רן צדיק, יש לך מולדת בחג סוכות, בהושענא רבה. אתה יכול לבוא איתי לבית כנסת על יד הבית שלי, אני רוצה שנעשה את זה ביחד, את ההושענא. אמרתי לו, למה לא, מה, למה לא, בכיף, באהבה, בשמחה. תקשיבו לזה רבותיי. אני מגיע, מתפללים, שחרית, בתורה, מתחילים, הושענות. אני לא מכיר שם אף אחד, אני מכיר רק את זה שבאתי איתו. רן צדיק, תקשיב. כנראה, לכאורה, היה שם מישהו שלא תפס את הלולב והאתרוג לפי ההלכה. הפוך, תפס את זה בצמאל, ביד ימין. זה חשוב לקיים את ההלכה כמו שצריך. זה חשוב. אני אומר את זה בלב כבד, חייב, זה לא חשוב, זה חייב. בסדר? ניגש אליו אחד מבחירי הקהל, זקני הקהל. אני לא שמעתי מה הוא אמר לו, אבל אני שמעתי מה הבחור ההוא הגיב. כנראה שהוא גם בא לשם פעם ראשונה באותו יום. אמר לו, אני רוצה שעכשיו אתה תבין למה אני לא מגיע כבר 20 שנה לבית כנסת. בגלל אנשים כאלה שלא יודעים להעיר, שלא יודעים לכבד. הכי גרוע זה בעולם להיות בן אדם שהוא מבקר. שאלה זה איך ביקרת? שאלה זה איך באת? באת מלמטה, אני רוצה להראות לך, או באת מגאווה, אני רוצה להראות לך שאני יודע ואתה לא? אתם יודעים מה הדבר הכי חשוב בעולם? הוכח תוכיח את עמיתך, אומרת הגמרא, מהי עמיתך? עמיתך למצוות. אתה לא יכול עכשיו לבוא ולהגיד לכל בן אדם, אתה טועה, את טועה, זה לא בסדר, זה כן בסדר. אנחנו היינו בצבא, וגם אתם אנשי צבא. את מי הכי לא אוהבים בצבא? את מי? הוא פה נמצא? הרס"ר הוא פה? הוא לא פה. הוא פה? הוא לא פה. בסדר. זה לא שלא אוהבים אותו, לא אוהבים את המקצוע, אותו אוהבים. אותו אוהבים. את המקצוע לא אוהבים, למה? כל הזמן מה הוא עושה? מבקר. אומר שלמה המלך, רוצה שישנאך חברך תמיד, בקרהו תמיד. אתה רוצה שמישהו לא יאהב אותך, צדיק שלי? כל הזמן תגיד לו במה הוא לא בסדר. רוצה שאשתך לא תאהב אותך? כל הזמן תעיר לה מה לא טוב. רוצה שבעלך כל הזמן לא יאהב אותך אף פעם? כל הזמן תבקרי אותו. איזה בן אדם אומר שלמה המלך שונאים אותו? זה שכל הזמן בא בביקורות. אתה לא בסדר בזה, ואת לא בסדר בזה, ואת צריכה להשתפר בזה, ולמה אמרת ככה, זה לא הבן אדם. אסור להיות בן אדם כזה. וגם שאתה רוצה להעיר, כותב רבי נחמן. אתה יודע איך אתה צריך לעשות את זה? יש לי שיעור שלם רק על זה, על תוכחה. שאתה רוצה להראות לבן אדם במה הוא לא בסדר, באיזה משהו. קודם כל ללכת לפינה. לישות תפילה לשם. אבא, בבקשה, בבקשה שהוא יקבל את הדברים שאני אומר, שהוא לא יכעס עליי.
שהוא לא יחשוב שאני בא להוכיח אותו. לבוא אליו ברכות, בעדינות, במילים יפות, ואז תגידו את מה שאתה רוצה. איך האחות עושה לנו את הזריקה של הזה, של הבדיקה, נכון? קודם כל היא לא נוגעת לך, אומרת לך, תראה, אני הולכת לעשות עכשיו לך ככה, מלטפת אותך, כן, בעניין של האנטיביוטיק, של הזה שהיא שמה, את התרופה. אומרת לך, אל תדאג, זה לא ייקב, זה יהיה בסדר, והיא מכניסה לך את הזריקה. אותו דבר שאתה רוצה גם להוכיח את הבן אדם. אל תבוא אליי בשר ותזרוק עליו 400 זריקות. לאט לאט, בשקט, כוס קפה, חכה רגע. בטח אם זה בן אדם קרוב. אם זה בן אדם רחוק, כל שכן. מי אתה בכלל שתעיר לי? מי אתה בכלל שתגיד לי? לא רחוק ממכם, אתמול, זה היה במזכרת בתיה. הלכתי לעשות שיעור, גם הכנסה של ספר תורה. תקשיבו. אני הכניתי רחוק כי גם לא היה מקום, כולם הכנו למדרכות. גם אני הכניתי למדרכה. כולם הכנו למדרכה, גם אני הכניתי. בא לי איזה מישהו, אחרי שאני מכנה, אני כבר שם את הג'קט וזה. סליחה, אני יכול לשאול אותך שאלה? מה אני חשבתי? שאלה בהלכה, יום כיפור מחר, עוד כמה ימים. איפה עושים כפרות הרע, ואיפה אני יכול להביא תרנגולת? משהו. מה הוא שואל אותי? תגיד, למה הכנית למדרכה? אתה לא רואה מה הולך פה צדיק? תראה, כולם מכנים פה למדרכה. לא, לא. אל תהיה כמו כולם, אבל. אז איפה אני אכנה? אני אומר לו, איפה? תראה איזה רחוק הכניתי, אני צריך להגיע לשם. הוא אומר לי, עוד 200 מטר יש חניה ציבורית, תכנה שם. אני אגיד לכם עכשיו משהו שלמדתי אותו מהרב שלי שיהיה בריא. מה עושים במצב הזה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? למה הוא שלח לי את הבן אדם הזה? מה הוא רוצה ממני עכשיו? שאני אצעק עליו? שאני אבזה אותו? שאני אכנה לפניו? שאני אזיז את האוטו? מה הוא רוצה? כי זה לא הוא. זה השם, נכון? מה עכשיו עושים? אמרתי לו, יש לי תו נכה, תסתכל על האוטו. גם אני יכול לחנות על המדרכה, חוקי. כן, אבל אל תהיה כמו כולם. הכנסתי לאוטו, הזזתי את האוטו, עוד קדימה. מה עשיתי בזה? מה עשיתי בזה? הראיתי לו שהוא ניצח? לא. לא, ממש לא. שאתה נכנע לפני בן אדם, אתה לא מראה לו שהוא ניצח. אתה מראה לו לעצמך שאתה ניצחת. את מה? מידת הכעס שלך, מידת הגאווה שלך, מידת הקפדנות שלך, מידת השנאה שלך. יכולתי להגיד לו, מה, מי אתה באת לי עכשיו? מה אתה רוצה ממני? לא. כי אנחנו לא בימים כאלה, כי אנחנו לא בזמן כזה, כי אנחנו עם ישראל, כי אנחנו עם מחבק, כי אנחנו עם אוהב, גם אם הוא לא מסכים איתי. יש אנשים מוכנים לרצוח בשם מכבי תל אביב, לרצוח. אם הוא עד הפועל, שים אותו על המתגנת. מה, זה הרוח של עם ישראל? בגלל שהוא לא, אז אני לא... אתם יודעים מה זה היו חכמנו בגמרא, איך הם היו מכבדים אחד את השני? איך הם היו עושים כבוד, גם אם אני לא מסכים איתך. איזה כבוד, איזה הערכה. מי המחלוקת הכי ידועה? בית שמאי או בית הלל? מי הכי לפי מי הולכים? נכון, בית הלל. למה? למה לא בית שמאי? איך? לא שומע. לא נכון. לא נכון. לא בגלל שהוא מקל. הרבה פעמים בגמרא אתה תראה שבית שמאי צדקו ועדיין הלכה כבית הלל. אפילו שבית שמאי צדקו. למה כבית הלל? בוא תקשיב למה. שהם היו דנים ביניהם, מה הלל היה אומר לו? דבר. תתחיל. בית שמאי מתחיל לדבר, הלל אומר לו, סיימת, יופי. חוזר על דברי בית שמאי להראות לך שהקשבתי לך. לא שעמדיך, דבר עכשיו ואני אגיד את שלי.
הלכה נפסקה לפי בית הלל, כי הם היו ענוותנים. לא כי הם היו חכמים, הם גם היו חכמים, אבל הם היה בהם מידות. כי התורה נמדדת לפי המידות של הבן אדם, לא לפי התורה שיש בו, לא לפי הידיעות שלו. אני מכיר אנשים שהם, מה זה גדולים בתורה, גדולים? אבל תראה איך הם מדברים אנשים, סליחה, אני לא רוצה אפילו להתבטאות, נבלה בשוק טובה מהם. תראה איך הוא מדבר עם הבן אדם. אומרת התורה, אומר הרמב"ן הקדוש, למה נבחר משה רבני לא את המנהיג של עם ישראל? שבוע הוא מתווכח עם השם יתברך, אני לא מתאים. שבוע, לא יומיים, שבוע. אני לא מתאים. אתה לא מבין שאני לא מתאים? יש מישהו יותר טוב ממני. שבוע ויכוח. היום אנשים בשביל תפקיד יכולים לנגוח בכולם. העיקר שהוא יגיע לאותו כיסא. זה לא בגלל שהוא היה תלמיד חכם רק. הוא היה תלמיד חכם, אין ספק. אבל היה בו מידת ענווה. אמר הקדוש ברוך הוא, או, את זה אני רוצה. הוא לא מחשיב את עצמו למשהו, יפה. כזה אנשים אני רוצה לידי, כאלה מנהיגים אני אוהב. אבל הוא גדול בתורה, נכון? אבל מה היה בו? ענווה. מידות. חיבוק. אחי, אני אוהב אותך. אחי, אני מת עליך. איפה שכתוב את המילה 24, רומז למילה 24 אלף תלמידים של רבי עקיבא. ואומר מדרש קהלת פרק ד', קהלת רבה. אמר רבי עקיבא, 24 אלף, 12 זוגים תלמידים היו לי, מגבס ועד אנטיפרס. וכולם נפטרו בפרק אחד, מפסח ועד עצרת. בגלל שלא נהגו כבוד זה בזה, לא כילסו זה את זה, לא נתנו כבוד אחד לשני, לא כיבדו, לא פרגנו. מילה טובה, זה עם היהודי, חייב מילה טובה. רבת עם אשתך, הכל, ירדת במעלית, ראית את השכן, תגיד לו בוקר טוב. מהו השם שרבת עם אשתך? פרצוף עמה, אתה יורד, תחייך, תגיד לו בוקר טוב, מהו השם בזה? אני אומר לכם, הדבר הכי חשוב שאנחנו אמורים להתחזק בו היום, במצב הזה עכשיו, לפני יום הכיפורים, זה בן אדם לחברו. זה גמרא מפורשת, שהקדוש ברוך הוא לא מוחל על עבירות שבן אדם לחברו ביום הכיפורים. לא מוחל. אם פגעת בחבר שלך, מה זה קשור ליום כיפור? מה זה קשור לצום שלך? צמת, התענית, קנית כל נדרי ב-30,000, אשריך. אבל מה זה קשור ליום כיפור? יום כיפור זה אחד שבא לחבר שלו. סליחה אחי, אני מצטער. אתה לא יכול? שלח הודעה. קצת לבבות. מחילה, אני יודע שהייתי לא בסדר, אפילו שלא היית. אתה יודע איך הקדוש ברוך הוא יחייך לך? בזכות זה גרמת ליהודי לחייך, הקדוש ברוך הוא מחייך. גרמת ליהודי להיות עצוב, אל תדאג, אתה גם תהיה עצוב. ציירת יהודי, עשית לו רע? מה, אתה חושב שהדמעות חוזרות ריקם? מישהו פה חושב שיהודי פעם היה בצער? אומרת הגמרא, אמר רבי מאיר, רבי מאיר בעל הנס, שכולם הולכים אליו ומדליקים שם נרות עם שמן, אמר, בזמן שיהודי בצער, אומרת השכינה, אומר הקדוש ברוך הוא, קלני מראשי, קלני מזרועי. אני לא יכול להחזיק את זה. שיהודי מצטער פה למטה, קשה לי. ואתה מצייר יהודי, ואת מציירת יהודיה, אחותי היקרה. אני אומר לכם את זה. לא בשמי, אל תגיד לו אברהם אמר, התורה צועקת את זה. אף פעם אל תצערו יהודים. זה לא שווה את זה. גם אם זה נראה לך באותו רגע שווה. זה לא שווה את זה אף פעם. אף פעם לא להלבין. אף פעם לא לצער. אף פעם לא להכפיש. אף פעם לא לבייש. אף יהודי. כי זה עולה לקדוש ברוך הוא עד למעלה. כתוב בתורה, ויפלו משה ואהרון על פניהם, אומר המלבים הקדוש, למה נפלו על פניהם? בגלל שעם ישראל צייר אותם. ויער כבוד השם.
בזמן שיהודי מצטער, אומר המלבים, הצער שלו מגיע עד כיסא הכבוד. שנאמר, וירא כבוד השם. זה הכי מתאים לימים האלה עכשיו. הרב, שבת, שבת זה חשוב. הרב, תפילין, מסכים? אנחנו עושים דוכנים בכל הארץ, פצצה. ברוך השם, הארגון של הרב, חשוב מאוד. אבל זה בינינו לבין השם. לקדוש ברוך הוא חשוב פי עשרת מונים בינינו לבינינו. הכי חשוב. ביני לבין חבר שלי, ביני לבין אשתי, בין אישה לבעלה, וכמובן, בין ילדים להורים, שאומר מרן שולחן ערוך, שזה הלכה מפורשת ללכת בערב יום הכיפורים ולבקש סליחה מאבא ואמא, בין אם הם פה, בין אם הם לא פה, ללכת לבית העלמין, לבקש מהם סליחה ומחילה על, על מה שהיה, על מה שהיה השנה הזאת, כי בטוח, בטוח, שמישהו עבר על כיבוד הורים, לא שאני מוציא שרה על עם ישראל חד ושלום, כי אי אפשר לעבור את המצווה הזאת ככה בשלום, קשה מאוד. ומי כמו העדה הקדושה הזאת, העדה האתיופית, שאני מחובר אליה מאוד, ברמה חבריי ושסה גידיי, שזה פעם שנייה שאני מספר את זה היום. אני הייתי לפני 20 שנה, 20 שנה, יותר אפילו, הייתי עובד באולם אירועים בראשון לציון. ראשון, שלישי וחמישי, אירועים של העדה הקדושה, העדה האתיופית. הייתי רב מלצרים, הייתי עומד בכניסה, לא שומר תורה ומצוות אז. משתומם. משתומם. אני אומר לכם, משתומם, נבעל. נכנס בן, נכנס נכד. כל מי שבכניסה עומד, סבא, סבא, אבא, אבא, כולם מנשקים להם את הברכיים. מהכבוד. פשש, איזה כבוד, וואי, איזה כבוד. הייתי אומר לעצמי, וואו, וואו, וואו. אנחנו הספרדים, שיקות בידיים מספיק. ברגליים? כבוד. הערצה. הערכה. הכנעה. כמה זה חסר לנו היום. כמה זה חסר לנו היום. שאם זה היה, או-הו, כמה דברים לא היו. שאם הכבוד ההדדי בינינו היה, או-הו, כמה צער היה נמנע. באחריות אני אומר לכם את זה. כי היו ימים, אומרת הגמרא, אומרת התורה, אומרת הגמרא מסכת גיטין, ימים שלמים, שנים שעם ישראל היה עובד עבודה זרה. כל היום מסיבות סמים. לא כמו הנובה. כל יום. הקדוש ברוך הוא לא פוגע בהם. שמעתם? משתחווים לבעל. משתחווים לעבודה זרה. הקדוש ברוך הוא לא פוגע בהם. אתם יודעים למה? מאוחדים. יוצאים לקרב, חוזרים, מאוחדים. ביחד. כאיש אחד, בלב אחד. אין פירוד, אין דלתורין, אין לשון הרע, אין רכילות, אין השמצות. כולם ביחד. אני אומר לכם, זה חסר לנו מאוד. עכשיו פה, בקומץ הקטן הזה של האנשים, הוא לא קטן, אבל הוא גדול בעיני השם. כל אחד ישנה איזה משהו. כל אחד ייקח על עצמו איזה משהו, איזה קבלה, טובה, לבן אדם לחברו. אני משתדל בלשון הרע לא לדבר על אף יהודי יותר, על אף יהודיה יותר. אפילו לא ברמז, אפילו לא בצחוק. כי אומרת הגמרא, לשון הרע זה כנגד ג' עבירות חמורות שבתורה. עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות. אבל הרב, מה עשיתי, הרב? מה עשיתי? כולה דיברתי, לא עשיתי כלום. אתה רק חושב שכולה דיברת. זה שמה והוא שמה, ואם זה בכתב, ואם זה בקבוצה, זה עוד יותר גרוע. כי עושים על זה העבר, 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 ואז אתה רואה העבר, העביר כמה פעמים, העביר מאות פעמים, העביר הרבה פעמים. זה הכי גרוע מכולם היום. יש את המדיה. אנחנו מנסים להוציא ממנה את המיטב. שיעורי תורה, אנחנו משתדלים לזכות את הרבים כמה שיותר. אבל יש שם גם הרבה תאומה מאוד גדולה. שאנשים לא בוחלים במה שהם כותבים,
לא בוחלים במה שהם עושים, נקראים עברייני מקלדת, כותבים מה שהם רוצים, מעלים את מה שהם רוצים. הם לא יודעים שזה השנאה של הקדוש ברוך הוא הכי הרבה גדולה מכולם. ככה אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש. כתוב בליקוטי מוהר"ן, כי לא הביט אב בן ביעקב. הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על האבון של אותו בן אדם. לא מסתכל. מי אתה שתסתכל? ככה אומר רבי נחמן. הקדוש ברוך הוא לא רואה בירה. אתה אל תראה בחבר שלך רע. אני אומר את זה, אני רואה שיש פה הרבה חבר'ה צעירים. קשה לך עם הבן אדם הזה? תתרחק ממנו. אתה לא יכול איתו? תתרחק. קשה לך עם החברה הזאת? תעזבי אותה, תתרחקי ממנה. כי כל פעם שהיא איתך נהיה בלגן. כל פעם שאתם ביחד נפגשים נהיה אש, אל תיפגשו. גם אחים אני אומר את זה לפעמים. ברוב הפעמים זה אחים. אתה רואה שיש פגישות עם אש ובלגן? אל תלך. אבל הרב, מה, אני לא... אל תהיה. אמר הקדוש ברוך הוא, שלום שלום לרחוק ולקרוב. מה זה שלום שלום לרחוק? קודם כל תהיה רחוק, יהיה שלום. אחרי זה לקרוב. אמר אדוני הוא רפואתיו. זו הרפואה הכי גדולה של הבן אדם. שהוא מתרחק מאנשים שיש להם צרות עין. יש לך אנשים כאלה סביבך? אל תהיה לידם. יש לך חברים כאלה שלא יהיו חברים שלך. פעם היה זה משפט, תאמר לי מי חבריך, אני אגיד לך מי אתה. המשפט הזה כבר לא רלוונטי יותר. תאמר לי מי חבריך, אני אגיד לך מה העתיד שלך יהיה. אם זה אנשים שהם כל היום מלכלכים, גם אם תהיה צדיק גדול, גם אתה תלכלך בסוף. תהיה צדיק ותהיה עם אנשים כאלה, גם אתה תהיה לך פה כזה. לא משנה מי הם. תשתדלו שהחברה שסביבכם תהיה חברה טובה. של אנשים שמדברים טוב אחד על השני, שיודעים לפרגן, שיודעים לתת מילה טובה, שיודעים להעריך, שיודעים לחבק. זה עם ישראל. לא, אבל הרב, יש אנשים רעים. נכון, תתרחק מהם, אל תהיה שם. כי שהם יקבלו את המכה, אתה לא תהיה לידם. אל תהיה חלק מהם. אני אמרתי את זה בשיעור שלי האחרון בכפר סבא. אומר הרמב״ם שאדם נמשך אחרי אנשי, הבריאה של הבן אדם נמשך אחרי אנשי מדינתו, אנשי חבריו ורעיו, הוא נמשך אחריהם בדעותיו. אם הדעות שלהם רעים הוא יהיה כזה בסוף. אין מה לעשות. היום אני אומר לכם את זה. חייב לשנות את כל המערך שלנו. תראו מה זה. קצת התאחדנו, קצת ברוך השם. ברוך השם קצת. ההוא חוסל וההוא חוסל וזה נפל וזה התפוצץ וזה לא מוצאים אותו וזה נותק הקשר וקצת התאחדנו, קצת. נכון, זה צהל. נכון, זה חיל האוויר ואני איש חיל האוויר. אבל זה גם הקדוש, זה הקדוש ברוך הוא. זה גם הם, אבל זה הקדוש ברוך הוא. כי אפשר לנצח את כל המלחמות, מתי? שאנחנו ביחד, שאנחנו מאוחדים. אתם, החיילים הקדושים שלנו, אנשי הגבולות, הגמרא אומרת את זה. אנשי הגבולות, זה גמרא במסכת שבת בדף למד ג' למה? אומרת הגמרא, למה בחורי ישראל ככה, חס ושלום, ככה נופלים? למה? בגלל שאנשים מרבים לדבר לשון הרע, אחד על השני. אבל הרב, אבל מה זה קשור? ברוחניות הכל קשור. אני עמדתי גם פה, ואני גם ישבתי פה, ואני שמעתי הרבה ממה שפה אמרו. דיברו בעיקר להנציח. להנציח זה דבר שהוא יוצא מגדר הרגיל. לזכור, הזכרות, זה דבר ענק. מי שרוצה להנציח פה את שי, השם יקום דמה, מי שרוצה להנציח אותה, באמת, כמו שהיהדות אומרת, שייקח על עצמו קבלה טובה לשנה החדשה. כי
כי הנה הקדוש ברוך הוא העביר כל תרועה בארץ לפני שבוע. עלה אלוהים בתרועה, אדוני בקול שופר. הוא השמיע את השופר בכל הארץ, שכל הארץ רעדה מצבע אדום. וגם אני, עבדכם הנאמן, הייתי בשיעור תורה בחריש, והמערת היה 100 מטר ממני, וראיתי איך הטילים יוצאים, וכולי נהייתי בצבע לבן עם כל הקהל שהיה שם. אני אומר לכם, שבאותו רגע בן אדם לא חושב על כלום. לא על תגובות, לייקים, עוקבים, אינסטגרם, טיק טוקים, כלום הוא לא חושב. הוא חושב איך אני ניצל עכשיו. וכולם התחילו לפקוד, וכולם התחילו להגיד שיר למעלות. כי עלה אלוהים בתרועה, אדוני בקול שופר. הקדוש ברוך הוא השמיע את קולו בכל הארץ. ברוך השם שלא קרה כלום באותו זמן. ברוך השם שאף אחד לא נפגע. אבל זה רק אותות לאיך הולכת להיות הגאולה שלנו. איך הקדוש ברוך הוא הולך להעביר כל תרועה בארץ. ואני אומר את זה פה, ואמרתי את זה גם בשיעור הקודם. אנחנו צריכים להיות מוכנים. ואיך בן אדם הוא מוכן? שהוא משתפר בעצמו. שופר מלשון להשתפר. אתה שומע שופר, במה אני יכול להשתפר? ככה תנציחו את שי הכי הרבה מהכל. במה אני יכול הכי הרבה לעבוד על עצמי? ולא חסר לנו במה לעבוד. בכעס, בגאווה, ברקצנות, בשנאת חינם, בדיבור הלא יפה, בדיבור המזלזל, בשחצנות, ביהירות, והרשימה עוד ארוכה. אני אומר לכם את זה באמת ממקום של אח ולב אוהב. התורה לא משקרת. התורה אף פעם לא משקרת. יש נבואות שאני אומר, הלוואי והם יתקיימו, שזה נבואות של רחמים, שהשם גואל אותנו ברחמים, ולא מתוך מלחמה של טילים, וזה מה שאני מאחל לנו גם היום. זה מה שאני רוצה שיקרה לנו גם. אבל אנחנו חייבים, חייבים להשתפר. זה לא עוד שיעור, זה לא עוד ערב הנצחה, זה לא סתם הערב הזה. אל תיקחו אותו כאילו עבר ממש על ידכם. זה ערב שהשקיעו בו ספר הפטרות, זה ערב שכל המשפחה פה התקבצה, זה ערב שהביאו את השיעור תורה על מנת שאנשים יתחזקו ממנו, מנת שהמשפחה פה דיברה דברים ממש עם דמעות שיוצאים מן הלב ונכנסים אל הלב. אבל אל תשכחו איך התחלתי את השיעור הזה. אם עדיין אנחנו ממשיכים בדרך שלנו, הקלוקלת והרעה, זה סימן שלא נשבר לנו הלב. כי אנחנו חייבים שהלב שלנו יישבר. אל תתפרנסו אף פעם מלעשות רע למישהו אחר. אף פעם אל תעשו דברים שיכולים לגרום צער למישהו אחר. כי הקדוש ברוך הוא מאוד מקפיד על צער של בני אדם. מאוד. הכי הרבה מהכל. גם נראה לך שעכשיו הולך לו, ותראה הרב איך הוא שמח, ותראה איך הוא הולך, ותראה איך הכל טוב לו, ותראה איך הכל יפה לו, ותראה איך זה מסתדר לו. הקדוש ברוך הוא זה כמו צהל, להבדיל אלף הבדלות. הקדוש ברוך הוא מגיב בזמן הנכון, במקום הנכון, שיתאים לו. התורה היא לא פלסטר, התורה היא אמת. כל מה שאתה עשית אי פעם בעולם, בין לטוב, בין לרע, כמובן. תקבל על זה שכר. והכל אצל הקדוש ברוך הוא זה מידה כנגד מידה. בגלל זה אני אומר להרבה אנשים, איפה שפגמת, שם תתקן. תתחיל מהאנשים הקרובים אליך. מי שעשית לו רע, והוא עשה לך טוב, לך תבקר פנינו סליחה. כי המשיב רע תחת טובה, לא תמיש רע מביתו. אם עשית פעם אחת למישהו רע, חס ושלום, זה יכול להיות המפקד שלך, יכול להיות המפקדת שלך, יכול להיות החברים הטובים, מישהו מהמשפחה, שעשית לו אי פעם רע, שהוא כל החיים עשה לך טוב, או שפעם החיים הוא אמר, פעם אחת בחיים הוא אמר לך לא, אבל 200 פעם הוא אמר לך כן, תזכור לו את הכן, ולא את הלא. כי לא כל הזמן הבן אדם יכול להיות שמה, אבל תזכור לו את כל הפעמים שהוא היה שם. תזכרי לה את כל הפעמים שהיא ישבה איתך בלילות ובכתה לך. ופעם אחת היא לא יכלה, או פעם אחת היא הייתה עם משהו שהיא הייתה עסוקה. אז זהו, איקס. שלא נהיה כפוי טובה כאלה. שלא נהיה כפוי טובה כאלה. אני מבקש מכם. זה לא דרך של עם ישראל ככה.
כי יהודי קם בבוקר, הוא אומר מילה ראשונה, מה הוא אומר? מודה. תודה. זה היהדות. אומר רבנו בחיי, זה מסתכם בדבר אחד. כתר היהדות, הכתר זה הכרת הטוב. תכיר טובה למי שעשה לך טוב. זה היהדות כולה. כל זה מסתכם רק בזה. סטיקרים ברחובות ואף אלך כמוך, זה יפה. רבי עקיבא דורש את זה. זה כלל גדול שבתורה. אתה מקיים את זה? אפילו הוא אמר שזה קשה מאוד. הלל הזקן אמר שזה קשה. אתה יודע מה הוא אמר לו? אתה יודע מה? אתה לא יכול לקיים את זה, כי אתה לא יכול לאהוב את חבר שלך כמו שאתה אוהב את עצמך, נכון? תגיד את האמת, נכון? נכון. אני אעשה לך הנחה. אל תעשה לחברך מה ששנו עליך. תחשוב שנייה לפני שאתה עושה משהו. אני לא אוהב שעושים לי את זה, נכון? אל תעשה את זה. אני לא אוהבת שעושים את זה, נכון? אל תעשי את זה. קהל קדוש, אני לא אכביד אליכם יותר מדי. אני חושב שהמסר הזה היום הוא מובן מאוד. לחזור להיות בני אדם. לשיר בסליחות בין אדם עליך, זה יפה. אבל המילה הראשונה של הסליחות זה לא להיות דתי או חרדי או משהו כזה או אחרת. זה להיות בן אדם. תהיה בן אדם. הכי חשוב לקדוש ברוך הוא מהכל. כן, אבל אני רואה ש... איפה כמה שכבר... זהו, אני רואה שכבר רוצים כבר ללכת, אבל תודה רבה לך. באמת תודה רבה על המילים החמות, באמת. אני אגיד לך את האמת, אני עמדתי את זה מהרב שלי. לא להכביד על אנשים. באת, העברת את המסר. אני ראיתי פה, סליחה שאני ככה אומר, הייתי פה אולי 80 פעמים שעושים לי ככה, נכון, נכון, נכון. זה מספיק לי. אנשים הבינו... אני דיברתי מהלב, בטוח שאני נכנס להם גם ללב. כן? תודה רבה. תודה רבה רבה, אני מעריך את זה מאוד. באמת תודה רבה. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי. אני מודה לכם על זה מאוד. תודה רבה גם אתם, שתזכו רק לנחת בעזרת השם, ולשמחה, ולאהבה תורה, וליראת שמיים תורה. שהקדוש ברוך הוא ינחם אתכם בתוך כל שער אבלי ציון, ושם יתברך. יזכה אתכם לראות בתחיית המתים את שי גרמאי בעזרת השם. שאני אומר לך, אני בטוח, בטוח שזה מות קדושים. כי עכשיו אנחנו הולכים לקרוא ביום הכיפורים אחרי מות. אחרי מות מגיע קדושים. בטוח שהנפילה שלה, המוות שלה, זה היה מוות של קדושים. כי מי שמגן על עם ישראל בגופו הוא קדוש. הוא קדוש, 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 ממש. ואני אומר לכם את זה, שבוודאי לי, שהקדוש ברוך הוא שם אותה ממש בחג הקדושים על ידו. אני בטוח בזה. אמן. ברוך השם. בזכות זה הקדוש ברוך הוא יזכה אותה לעלות מעלה מעלה בכל המעלות, יזכה את נשמתה לשבת בגן עדן עליון בעזרת השם, עם שאר הצדיקים וכל הצדיקות בעזרת השם, ושכל השיעור הזה וכל הדברי תורה האלה יהיה לעילוי נשמת שי גרמאי בת ורד ושלמה. הקדוש ברוך הוא יניח את נשמתה בגן עדן בעזרת השם, ושכל אחד פה יעשה לה נחת רוח גדולה ויקח על עצמו קבלה ענקית בשבילה, לא רק בשבילה, גם בשבילכם. לכבוד יום הכיפורים והשנה החדשה הזאת, תשפ"ה, שתבוא לנו לטובה בעזרת השם. שכל הקהל הקדוש הזה בעזרת השם יהיה לו גמר חתימה טובה.
וישועות ונחמות בעזרת השם. אמן. שבעזרת השם אנחנו נהיה רק תמיד בבשורות טובות ובשמחות טובות ובישועות ובנחמות, ומי ייתן ואנחנו נזכה לביאת הגואל במהרה בימינו. שהשם ידבח בזכות השיעור הזה יגן על כל החיילים ועל כל כוחות הביטחון ביבשה, באוויר ובים, שבעזרת השם השם ידבח ישיב את כל החטופים בריאים ושלמים בגופם, רוחם ונפשם, אמן ואמן. שהספר ההפטרות האלה בעזרת השם יפטור את כל עם ישראל מן הדין במהרה בימינו, ושבעזרת השם בזכות זה כל עם ישראל יגאל במהרה בימינו, והשם יתברך ירחם עלינו וישלח לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו, ותמיד תמיד תמיד אנחנו נהיה ביחד כל עם ישראל מאושרים ומאוחדים במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. קדש קדש ורבה. אמן.